כמה בננות יש לנו. ליבי? ליבי, אבא רוצה לצלם אותו חוסר ריקוד, תדליק אותו האור. בוא נעשה ריקוד. אני חושב שהייתי נותן על זה 10 בסולם נדיה קומונצ'י. תעשי עוד פעם ריקוד. ליבי, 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 תעשי עוד פעם ריקוד. שוב, עוד פעם, לא ראינו, אנחנו רוצים לראות עוד פעם. טוב, עצרתי את זה.